הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות אדם שעובר עבירות ומצליח בכל מה שהוא נוגע. מולו גר אברך שאין לו במה לעשות שבת, אשתו חולה, ילדים קטנים, ואתה תופס את הראש ואתה אומר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות? והאמת, השאלה הזאת שואל משה רבנו. שואל משה רבנו את בורא עולם, ריבונו של עולם, עודיין אינה את דרכיך, מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. ודוד המלך כותב בתהילים, מאוד עמקו מחשבותיך. ובאמת, כשאנחנו רואים אדם שרע לו, אדם שנראה לנו צדיק, השאלה פה היא לא שאלה. כי מי באמת אמר לנו שהוא צדיק, ומי באמת אמר לנו שהוא רשע? האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. וגם כשנראה לנו אדם שהוא סובל, מי אמר שהוא סובל? מי אמר שרע לו? אדם שיושב עכשיו אצל רופא שיניים, והפה שלו מלא במכשירים וזריקות, זה אולי לא נעים, אבל זה ודאי טוב לו. ושנזכור תמיד, שאין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא.